בוא נראה, רגע, יש פה אולי הזדמנות לגול לרמת השרון, הנה דבורה לתור הרחבה, נגיחה! והכדור ברשת! 1-0 רמת השרון! 1-0 רמת השרון בתוך הדקה 23! דיה סבא, דיה סבא מכניס את וייסמן, קוגבניה, כן! 1-1, קוגבניה בדקה 35! עוד בישול לדיה סבא! הנה דיה סבא. דיה סבא לערן לוי! כן! איזה שור של מכבי נתניה בדקה 43! 2-1! דיה סבא רואה את ערן לוי! הוא מהאוויר! 18 מטר! מכבי נתניה 2! רמת השרון 1! מוחמד, הנה ערן לוי! עדיין ערן לוי! עדיין ערן לוי! הנה דיה סבא! ערן לוי! בועט! איזה שור! בדקה ה-90, מהמקום לחיבורים! ערן לוי עם השני שלו במשחק! מכבי נתניה בדקה ה-90 סוגרת! 3-1 על רמת השרון! הסתיים אצלנו המשחק, חברים! בוני, הסתיים אצלנו 3-1 למכבי נתניה, רמת השרון תנסה להתאושש מהתחתית.